לכאן, למה שקורה כאן אצלנו ולחיים עצמם. הכנסת בדרך לאשר חוק בקריאה שנייה ושלישית שבעצם יאריך ויעכב מאוד את הגיל בו ניתן להתלונן ולפנות למשטרה בעניין של פגיעות מיניות. איתנו כאן באולפן בעניין הזה שתיים, גם מאיה בן חיים, שלום לך וצהריים טובים, ולצידך אפרת רבינוביץ', מנהלת בית הדין לטיפול בפגיעות מיניות. שלום אפרת. שלום. נתחיל איתך, מאיה, הסיפור שלך כואב ועצוב מילדות ממש. כן. נכון, את חווה את הפגיעות בתוך הבית. נכון, מאבא שלי, מגיל 6 עד גיל 12. באותם שנים גם אני רואה את אחותי עוברת התעללות מינית מאבא שלי, ולא היה לנו אומץ לדבר. עד שהתעוררתי הייתי בת 31. זאת אומרת, חולפות השנים... בשתיקה, כאילו משפחה רגילה, חגים, פשוט שתיקה. אתה יודע שברגע שאתה מספר את זה, הכל מתמוטט. הכל מתמוטט. אין בית, אין משפחה, אין כלום. ובגיל 31 את עוזרת את האומץ ופונה למי, למה זה קורה? לאחותי. דבר ראשון פניתי לאחותי שראיתי אותה עוברת התעללות והיא לא ידעה עליי. והחלטנו להגיש תלונה במשטרה. וברגע שהגשנו תלונה במשטרה, ההורים שלי נעצרו, הודו, ושוחררו הביתה בגלל חוק ההתיישנות. אבא שלי זכה בחוק ההתיישנות, והוא מסתובב חופשי, ואני נשארתי בשבי 53 שנים. וואו. אני עדיין בשבי. עדיין בשבי ומנסה למצוא את הפתרון. אפרת, אני רוצה לעבור אלייך בעניין הזה, כי את מלווה הרבה מאוד מקרים כאלה מצערים וכואבים. מה אומר החוק ועד כמה זה מאתגר ובעייתי? קודם כל, צריך להבין שבן אדם שנפגע בתור קטין, בטח אם זה בתוך המשפחה, הוא לא מבין בהתחלה בכלל שהוא נפגע. הוא לא מבין שזה פגיעה, הוא לא אמור שזה לא אמור לקרות, הוא לא מבין את הדברים האלה. בטח אם זה בתוך המשפחה, אז למי הוא יפנה וישאל אם זה תקין? למי? את אמא, את אבא, שהם אלה שפוגעים בו, ויש להם אינטרס להשתיק את זה, גם אם זה האח או הגיס, יש להם אינטרס להשתיק את זה. אז עד שהוא מספיק גדול להבין שזאת פגיעה, ועד שהיא מספיק גדולה לבקש עזרה ממישהו מבחוץ, אז לבוא ולהגיד לה, לא, סליחה, נזכרת מאוחר מדי, עכשיו יש התיישנות, זה בעצם מה שהמערכת עשתה עד היום. ולכן אנחנו אומרים, עד שבן אדם כבר הבין שהיה שם משהו לא תקין, ורוצה לעצור את זה כדי שלא תהיה בעצם פגיעה רב-דורית, כי בן אדם שנפגע ולא מטפל, סביר להניח שמשהו מעוות ימשיך, גם אם הוא לא יפגע בעצמו, משהו שם נפגע כל כך עמוק, שזה עלול להמשיך לדור הבא. בדיוק בנקודה הזאת אני רוצה לעצור, מהניסיון שלך, מה עובר על בן אדם, ועוד מעט נשאל כמובן גם אותך, מאיה, את אותה שאלה, מה עובר על בן אדם שעבר את הפגיעה הזו? החיים נמשכים, יכול להיות שהוא עצמו כבר ניסה ויש לו ילדים, מה מתחולל בקרבו? וואי, אז באמת מאיה תוכל לענות על זה יותר טוב, כי היא עברה את זה, אבל בעצם זה איזשהו בלבול, כי הילד מבין שמשהו פה לא תקין, כי זה יכול להיות גם כואב, וגם הוא יכול להבין שמשהו מסתירים. מצד שני, זה בן אדם שאוהב אותי, הוא דואג לי, החיים שלי תלויים בו, אם אני יוציא עליו משהו רע, אז אולי אני, כאילו, מה יקרה לי? זה הבית שלי. מה, אני אגור ברחוב? מה, לא יהיה לי אוכל? אבל זה גם האבא שקונה לי מתנות, אז כאילו, בלבול מאוד מאוד גדול. וגם הוא יודע שהוא ישלם מחיר. זאת אומרת, אם הוא יעיז להגיד למישהו, לסבתא, למורה, הוא חוזר אחר כך לאותו בית. זה כאילו, זה מלכוד. מאיה, כמה מילים על המלכוד הזה. זה באמת לחיות בשתי דמויות. למדתי לחיות בשתי דמויות, ילדה של בית ספר, לימודים, חברים, הכל כרגיל, וילדה שבבית נאנסת ורוצה למות, והיא לא יכולה לעשות שום דבר בשביל להציל את עצמה. חוסר אונים מוחלט. זה לא סתם אמרתי שבי, זה קשה, אבל אני תלויה בהם, אני תלויה במי שפוגע בי. כן. התלות הזאת, וזה בעצם המורכבות והמלכוד שאתם מדברות עליו. של פגיעה בתוך המשפחה בעצם. אפרת, אז בעצם החוק שמתקדם עכשיו בשיתוף פעולה יפה קואליציה-אופוזיציה, חברת הכנסת לימור סון הר מלך וחברת הכנסת אפרת רייטן, מבקש החוק הזה בעצם לדחות את הגיל שבו אפשר לפנות ולהתלונן על מעשים כאלו. עד כמה זה משמעותי, המעבר הגילאים הללו? מאוד משמעותי. בטח בפגיעות בתוך המשפחה ובטח פגיעות בקטינים, אבל בעיקר בתוך המשפחה. שלאנשים כבר יש את הגב מספיק כאילו היציב שלהם, והם לא תלויים במשפחה, כדי לבוא ולהתלונן. ובאמת, רוב התלונות שמגיעות למרכזי הסיוע הם עד גיל 50, וגם התלונות שמגיעות אלינו לבית הדין, לפעמים זה 20 שנה אחורה, 30 שנה אחורה, ואתה רואה אנשים
מבוגרים, יכולים להיות מנכ"לים גדולים, שהם באים ומספרים על הפגיעה, הם חוזרים להיות ילדים חסרי אונים, כאובים, שבורים, ואסור שהמערכת תהיה זאתי שסוגרת את הדלת, ולכן אנחנו רק בדרך לביטול מלא של ההתיישנות, ו10 שנים זה משמעותי מאוד. אני מכירה הרבה אנשים שאם היום היה להם את זה, הם היו יכולים לפעול, ואין להם את זה, כי זה רק רטרואקטיבית. כן. אבל זה בדרך, מבחינתי, זה תיקון בדרך לגאולה. ממש, תיקון בדרך לגאולה. מאיה, את במקביל לפעילות הפרלמנטרית, את מלווה את החוק הזה ברמה הציבורית, את מגיעה, את פועלת, את עוסקת. ספרי לי על התהליך שעברת, אולי גם על הקושי בתהליך הזה. אז לפני 3 שנים חשפתי את הסיפור שלי, נתתי את הדין בעצם להורים שלי, דרך החברה, בציבור, חשפתי אותם בשביל לקבל את הצדק, וב3 שנים האחרונות אנחנו ממש בכנסת, והגענו השבוע, וחשוב לי לציין שפגיעות בתוך המשפחה קיבלו הערכה של 49, עד גיל 49, ופגיעות של קטינים, כן. עד 48. עד 48, ואנחנו הולכים לביטול מוחלט בכנסת הבאה, שזה יהיה קודם כל במשפחה, שזה חשוב לציין שזה תהליך אחר לגמרי מול פגיעות מיניות שחייבות להתבטל, ושיבינו שאנשים במדינה יבינו שיש עונש למה שאתם עושים. וזה ירדוף אתכם לכל החיים. בהחלט. אפרת, מילה על התיקון. אני רוצה להוסיף עוד דבר, שמבחינת התורה אין התיישנות על המעשים האלה. אונס נחשב רצח. ומבחינתי, כשהמערכת של החוקים מתיישרת עם המוסר היהודי, זה מרגש אותי, זה מפעים אותי, וגם אצלנו בבית דין אין התיישנות, הרבה פעמים שואלים, יש התיישנות? אין התיישנות, מבחינתנו זה רצח ורוצח כזה, צריך לשבת או בכלא, ואם היה סנהדרין, אז זה היה קצת יותר רחוק מכלא. נכון, ממש ככה מתנסחת התורה, כאשר יבוא איש ורצחו נפש. כן, הדבר הזה. ככה מילים בתורה. אפרת רבינוביץ', מאיה בן חיים, עם התיקון הגדול, שלא נזדקק, אבל אם כבר שיהיה מי שייתן את הדין, עם האפשרות לעשות את זה גם שנים רבות אחרי. תודה רבה לכם. תודה. אנחנו נזכה לדברים טובים, ואתם ממשיכות עם הפעילות החשובה הזאת. תודה רבה. בהמשך תהיה איתנו גם חברת הכנסת לימור סור נהר מלך, היא בין השאר תתייחס גם לנושא הזה. מור, מילה שלך בעניין. לפני שקמות והולכות, אני קודם כל רוצה להגיד לשתיכן שאני ממש מעריצה אתכן, ואני קודם כל ליבי איתך, ובאמת הפעילות הזאת היא כל כך חשובה, כל כך משמעותית, ותראה איך שעושים אופוזיציה וקואליציה ביחד, רק ככה מבצעים מהפכות גדולות במדינה שלנו, והלוואי ונזכה לראות עוד הרבה עוולות חברתיות שבאמת מתבצעות ככה, ולא רק מהמקום הפוליטי. באמת הנושא של פגיעות מיניות בתוך המשפחה, זה הרוב המוחלט בפגיעות המיניות בכלל בעולם ובמדינת ישראל, על פי כל הנתונים שהרוב זה קורה בתוך המשפחה. ובאמת, אם כבר הולכים על דת ויהדות בתוך מדינת היהודים, ללכת לפי התורה בעניין הזה, ולהכיר, ואני אגיד יותר מזה, אפילו החמרת ענישה לפוגעי אונס ופגיעות מיניות, לצערי אנחנו עדיין לא שם, אנחנו באמת רואים עונשים שהם פשוט זוועה, בדיחה מהלכת על 2, ולא ייתכן שהקורבן הופך להיות באמת הקורבן לכל החיים, כאשר הפוגע משלם מחיר מאוד נמוך, אם בכלל. אז תודה לכן, תודה לחברות הכנסת, ובאמת, אני רק שאלה קטנה, אפרת, במידה והחוק עובר, מתי הוא נכנס לתוקף? זה מה שאני רוצה לדעת. עוד אין שאלות, כי החוק עוד לא עבר בקריאה שנייה ושלישית. הוא יעבור. במידה ויעבור, אנחנו נמשיך לעקוב ולדבר. הוא יעבור, אוי ואבוי אם הוא לא עובר. עוד נגיע לעניין הזה.